אני מבין את השאלה לגמרי. השאלה הזאת למעשה צריכה להיות, להפנות לא אליי, להפנות אליהם. היא שואלת אם הדברים כמו שאני אמרתי אותם, שיש איסור גמור מהתורה לרחוש, אסור לשחוט בעל חי בפני בעל חי אחר, זה איסור מהתורה וכו' וכו', איך נותנים כשרות? זה מה שהיא שואלת, מה, הם לא יודעים את הדברים האלה, איך הם נותנים כשרות? אני לא רוצה לקחת כאן צד לא של קטגור ולא של סניגור, אוקיי? אבל מה שכן, אי אפשר לצאת בלא כלום, אז בוא נאמר ככה, כל הסיפור הזה הוא סיפור חדש ליהדות. היהדות מבוססת במשך אלפי שנים, יש לנו תלמוד, יש לנו פוסקים ראשונים, מדרשים, חז"ל, לא היה תעשייה, לא היה התעסקות עם זה, אף אחד לא דיבר על זה. בתקופת חז"ל מי שרצה ביצים היה מחפש בשדה, תרנגול לא היו מגדלים בכלל, זה לא היה... אז אני חושב שזה משהו חדש, שזה משהו של 60 או 50 או לא יודע כמה שנים של התעשייה פה בארץ, שצריכו להתמודד עם זה. יחד עם זה תוסיפי עוד הרבה דברים שיכול להיות שלפעמים בן אדם מתוך שגרה, מתוך הרגל, מתוך דברים, פשוט עיניו מסומות. אני מאמין מאוד שברגע שזה יצא החוצה, אז זה לא יעבור בשתיקה. הציבור הדתי יקיים את ההלכה, וזה יגיע לאן שזה יגיע, וזה יעשה את שלו. אבל אני לא יכול לענות בשמם. כן, אני חושב שזה יקרה לבד, הוא שאל איך אפשר לעשות שידעו את זה. הדרך של הפסיקה היא תבוא בעקבות העם. ברגע שהציבור הדתי יקיים את אותה הלכה, הוא לא מודע לה כרגע. גם הרבה לא מודעים לעבירות, צריכים להבין, יש המון. אני דיברתי עם אנשים, אף אחד לא ידע מכלום ממה שאמרתי במצגת על העבירות שיש בתעשייה. יש למשל מסטיקים שהם קשרים בערבה ויש להם חזיר. ברבנות מה שאמרו לי, זה כמות קטנה, זה לא נורא. למרות שבפסח, כשמגילים את הכלים, אז אומרים אולי בתוך הנדבוביות של הנירוסטה נכנס את הטיפה חמץ. מבין, אבל בכל מקרה, בנושא שלנו, ברגע שהציבור הדתי ייחשף לחומר הזה ויקיים את המצווה הזאת, אז הדבר בלאו הכי יגיע לפוסקים שיצטרכו לתת על זה את הדעת, וזה יקרה. כן. תראי, אני כרגע לא יכול להעביר חומר בנושא הזה, מה שאני יכול להגיד, זה שיעור שלם בפני עצמו. היא שאלה איך מסתדר ספרי תורה, תפילין, מזוזות שכותבים על קלף ביהדות. אז התשובה של... כן. הנושא הזה הוא נושא בעל משקל כבד, אני לא יכול לדבר עליו כלאחר יד, זה מצריך הרצאה בפני עצמה. לא יכולנו לנגוע בזה במקרה הזה, אני מאמין שבעתיד אנחנו ננגע בזה. אבל עוד פעם, כמו שהיא שאלה, בשביל לא לצאת בלא כלום, מה שדתיים טבעונים ששומרים או עושים במקרה הזה, בכל אופן ממה שלי ידוע, זה שהם לא רוכשים מוצרים חדשים. זאת אומרת, הם לא רוכשים תפילין, הם לא רוכשים, הם משתמשים בישן שכבר היה קיים, מהסבא שכבר בלאו הכי הוא קיים. זה הפתרון שלהם נכון לעכשיו בדבר הזה. או מבהמה שמתה מוות טבעי. זאת אומרת, לא ששחטו אותה ולא שזה, בהמה כמו נבלה שמתה מוות טבעי. אבל בשביל להיכנס להסבר הזה במדויק ולראות במה דברים אמורים, ואם זה צריך להיות ככה ואם אחרת, לצערי אני לא אוכל לענות על זה כרגע. אני מציע לתחום הזה לא להיכנס בכלל, זה תחום מאוד מאוד מסובך, אי אפשר ללמוד אותו בשיחה ברחוב, זה כמו ללמוד את ההארדקור של המשפטים, לשם אתה נכנס, וזה תחום קשה, עדיף להניח לו, יש לנו מספיק חומר שלא צריכים להיכנס בכלל להלכות השחיטה. יש עוד חומרים, אני יכול להוסיף על מה שאתה אומר, כן? יש עוד, אני לא הבאתי פה, יש הרבה חומרים בהלכות השחיטה, שבהמה שהיא רואה ששוחטים בפניה, הריאה שלה נצמקת והיא נטרפת, אבל לא צריך להיכנס לשם, זה מקום מאוד מאוד מסובך, מאוד מאוד קשה, ואין צורך להיכנס למקום הזה, בגלל שיש מספיק חומרים, טרם השחיטה, שכבר עוצרים אותנו קדימה. בסדר? אולי נעשה איזון
אני לא ארגיש, אני לא ארגיש בעונש בפינה. יש לי שאלה שקשורה לעניין הזה של הפינה, שאני עדיין לא קיבלתי תשובה לגביו. אני קודם כל, אני יכול להגיד מה אני עונה לפעמים על השאלות האלה. קודם כל, שמישהו אומר לי שיש איזה עוול בעולם, כלשהו, אני בעדו. שעשו קמפיין נגד נייקי בגלל תנאי עבדות של ייצור נעליים בדרום מזרח אסיה, אני הייתי בעדו. זה לא גרם לי בינתיים לאכול בשר עד שזה ייפטר. אני גם יכול לשאול את הבן אדם שאתה אוכל בשר, במה אכילת בשר עוזרת לנושא של האייפונים של הילדים בסין? זה לא עוזר, אז בוא... שנינו יכולים לפעול בנושא של האייפונים, יכול להיות שיש בזה משהו, אבל אני שאלתי אותך כרגע משהו אחר, בינתיים מה אתה אוכל? הרי אתה צריך לאכול, נכון? עד שבסין לא יהיה עבדות. זה שני נושאים, אוקיי? זה כמו שרופא עיניים, אני אגיד לו, אתה רופא עיניים? מה אתה עושה כל היום? אני עוזר בראייה. אתה לא מתבייש? אנשים במחלקה, מחלקת לב מתים. זה שהמזון הצמחי הורג הרבה מאוד חרקים. אז שוב, חשוב באמת להזכיר שהבן אדם שמולנו אוכל יותר צמחים ממה שאנחנו אוכלים. כיוון שבאמת בשביל אותו אפרוח שגדל להיות שניצל מאוד גדול, תרנגולת מאוד גדול, או העגל שמתחיל מעגל מאוד קטן ונהיה איזשהו משהו מאוד גדול, משקיעים המון המון מזון צמחי. אז צריך לזכור שמי שמולנו אוכל יותר צמחים ממה שאנחנו אוכלים. אני חושב שזו הנקודה העיקרית לגבי הנושא הזה. סליחה, אני רק רוצה להגיד את מה שאמרתי קודם, כי אולי לא אמרתי זה מפורש. יש הרבה מאבקים בעניין הסין, יש הרבה מאבקים ראויים בעולם. אם אנחנו בתור טבעונים ניתן את הרושם שרק מאבק אחד יש ומעניין אותנו, וכל היתר שימותו כולם, זה לפחות לא המסר שלי, אני מקווה שזה לא של אף אחד אחר. אם מישהו אומר שיש איזה פשע, כי מייצרים שוקולד בתנאי עבדות במערב אפריקה, ואסור לאכול שוקולד, יכול להיות שאני אפסיק לאכול שוקולד. אוקיי? אני לא צריך להתעקש, לא, אני אוכל את זה עד שאתה לא תאכל תרנגול. אנחנו לא צריכים להיכנס לפינות האלה, כי הן מגוחכות. אם יש מאבק ראוי למען משהו, אני בעדו. אבל אפשר לדבר עליו. כשהבן אדם ירצה לחזור לדבר על בעלי חיים, אני פה. אוקיי? זה לא תחרות. קודם כל, הטענה שלי לא כלפי מישהו. הטענה היא שיש תופעה, כמו שמספרים לי מה עושים עם הסמארטפונים, אני יכול להחליט לקנות או לא לקנות. באותה מידה, אני רוצה שאנשים ידעו איך עושים נקניקייה, ואז יחליטו לקנות או לא לקנות. זה לא תחרות. אוקיי? אם אני הוצאתי את עצמי מתשעה פשעים, זה יותר טוב מאחד. יש עוד. אני לא אומר שזה שהפכתי לטבעוני, אני צדיק, ואין שום פשע שאני לוקח חלק. אם אני עכשיו לומד שהבגדים האלה עשויים, כמו שאסה אמר, מדבר שבא בעבירה, אני אפסיק לקנות אותו. למה יש תחרות? אם אני טבעוני, אני חייב לקנות סמארטפון? לא. איך? לא, אני לא אוכל שוקולד. ואם אני אדע עוד דברים, אני אשתדל. אבל נניח שאני לא מושלם, אוקיי? הוכחתם לי. זה בסדר, זה גם בסדר אם מישהו לא רוצה לדבר על בעלי חיים. אני לא כופה את עצמי, אני רק אומר, הנקניקיות וזה עושים בשפיכות דמים. זה לגיטימי בפני עצמו. יש עוד מאבקים ראויים. יכול להיות שאני צריך להפסיק לקנות עוד כמה דברים. אני לא מתווכח, כי בוויכוח הזה לא מנצחים, ואני גם חושב שזה נכון. יש עוני, יש עוד הרבה דברים רעים בעולם, וכולם צודקים. אני רק העליתי אחד, שהוא הטבעונות. יחסינו לבעלי חיים, הוא לא הנושא היחידי. הוא אחד. אני רק רוצה שנייה רק לחזק את מה שדניאל אמר. הרבה פעמים אני מסתכל לבן אדם ואני אומר לו, תשמע, המטרה שלנו עכשיו של השיחה, זה באמת לא שאני אוכיח לך שאני טוב, אני מלאך ואתה שטן ואתה לא בסדר. בוא נדבר רגע
על מה שאתה אומר, כן? בוא נדבר על זה. רגע, איך מייצרים בגדים? יש תופרות בבנגלדש והתנאים מאוד קשים. אני באמת משתדל לקנות בגדים יד שנייה, אבל רגע, הנה, אתה מספר לי על משהו שאתה, שאני אולי לא כך מכיר. תספר לי על זה עוד, אני רוצה לשמוע. עוד פעם, אותו בן אדם לא באמת יודע. כן, הוא לא מכיר את העובדות, הוא סתם קרא איזה משהו, אומר, יש איזה משהו וזה, אז אתה אומר לו, מצוין, בוא נקרא על זה, בוא נמשיך לדבר על זה ונחליט לפי זה. יש הרבה נושאים, אנחנו לא מתעלמים מהם, אנחנו, שנייה, אני רק אסיים, שנייה. אנחנו לא מתעלמים, אנחנו לא אומרים שכל הצדק נמצא אך ורק בדבר הזה. להפך, אתה מכבד את הבן אדם, אתה מעוניין לשמוע ולהכיר את מה שהוא אומר, ואתה גם מוכן לשנות את אורך החיים שלך לפי מה שהוא אומר, כי אתה מצפה את זה גם ממנו. אתה בעצם מצפה שבשיחה בינינו, אנחנו ננסה להיות שנינו ביחד, נעזור אחד לשני, להיות אנשים יותר טובים, במקום שנלחם אחד בשני מבן אדם יותר טוב, ולא נשתנה בכלל. תכלס, הנה, אתם עושים עוד כל מיני עוולות. הוא בעצם עושה איתנו איזושהי מדידה. כמה אני רע לעומת כמה אתם טובים. למעשה, הוא שואל את השאלה הזאת כי אנחנו נחווים אצלו כמי שאומר לו, אתה לא בסדר. אנחנו כן, אתה לא. זה שוב, זה אתם ואנחנו. אתה בא ומצטדק מולי, אתה בא ועושה דברים ש... הנה, עובדה, גם אתה עושה, ואנחנו נכנסים פה לשיח שכמו שרונן אמר גם, הפינג פונג הזה, השחמט, ודניאל אמר שאפשר אפשר, אפשר לצחוק על זה בכל מיני דרכים ולנסות לסובב. בסופו של דבר, אם אתם שואלים אותי למה אני לא צורך מוצרים מן החי, העמדה שלי, אני לא בטוח שהיא תעניין את הצד השני, אבל אני מסביר שמוצרים אחרים כמו אייפון אפשר לייצר אחרת. אפשר לייצר מוצרים עם אייפון, כן, צריך לעשות תיקונים, צריך לעשות רגולציות, צריך לדאוג שמי שעובד במפעלים האלה, שאני לא מכיר אותו אישית ואני באמת לא יודע איך הדברים האלה קורים, אבל אפשר לדאוג שהניצול שבכל מקרה יהיה כמה שיותר קטן ועד שנגיע לרמה שאין בכלל. אבל עם בעלי חיים זה לא המצב. אי אפשר לדאוג
לאכול מבעלי החיים בלי לנצל את בעלי החיים. זה פשוט לא מוצר שהוא אפשרי לייצור ללא הניצול. ופה ההבדל המהותי בעיניי. קקאו אני יכול לדאוג לייצר אחרת, ואייפון לייצר אחרת. בגדים גם אפשר לייצר אחרת, חלב אי אפשר. גם הפרויקט של האייפון, יש לנו פחות או יותר איזשהו סוג של זכות בחירה, של הפרה עלינו. לא בטוח. מה לגבי דבש? אמרת שיש לאנשים את הטיעון שאומרים, אבל אם כולם עושים משהו, אז אם אדם אחד ישמיד אותו, אבל זה ממש לא נכון. יש את המשפט הזה של חנוכה, כל אחד אור קטן וכולנו אור איתן, משפט לא נכון. ברגע, גם את המשפט הזה ידודי ומשתשיב, אבל זה מאוד נכון. אחד מהם טבעונים, ואז עוד אחד נשחק אחריו, ואז עוד אחד נשחק אחריו, והנה 30% מדינת ישראל טבעונים. זה קצת הגזמה נראה לי, זה עדיין לא 30%. קראנו הרבה דברים, צריך לקחת עיתונאים ברבון מוגבל, ואני עיתונאי, אני אומר לכם, צריך לקחת אותנו מאוד, מאוד, מאוד ברבון מוגבל, במיוחד, במיוחד בכל מה שקשור לסקרים ומחקרים מדעיים. הפלות, מה דעתכם על הפלות? האמת שזו שאלה מצוינת, כי אנחנו לא מבינים את הקשר. וכמו שדניאל אמר, זה מגוחך. זה באמת שאלה סופר הזויה, אנחנו נסכים, אבל פה באמת לעצור, ואני לגמרי לוקח את מה שדניאל הציע, לעצור ולשאול, רגע, מה? כאילו, הפלות. עכשיו, אני אענה, אבל בוא תסביר לי את הקשר. זה נפש מול נפש, אתה יודע, נפש או נשמה של חיה יותר חשובה מהנשמה של תינוק. לא יותר חשובה, לא יותר חשובה, בוא נסכים שלא יותר חשובה. בוא רגע נניח, בוא נניח אבל בסדר, אני זורמת איתך שיש נשמה ויש נשמה, בוא נגיד שכולן חשובות. עכשיו, אתה, אני מניח שהוא היה גם גבר, אז אתה אל תעשה הפלה. אוקיי, אז אל תעשה הפלה, אף פעם, וזה בסדר, אני מכבדת את זה, וגם את הנשמות שאתה תכיל ברחם שלך, וזה, שוב, זה בהומור, אבל בוא נאמר, עזוב, את הנשמות האלה נציל, וגם את הנשמות האלה נציל. עד פה אתה איתי? אני רוצה להגיד משהו, כי זה כן מתחבר לי גם לשאלה הקודמת בעצם, על נושאים אחרים בעצם. כי הרבה פעמים באמת עולים נושאים אחרים, וגם כפי שדניאל אמר, פתאום הילדים בסין, ובשאר זה רצח וכן הלאה. אני חושב שזה חשוב באמת להקשיב לבן אדם, וגם לפעמים צריך לפתח איתו את הנושא הזה, ואני לא עושה את זה רק בשביל להוכיח לו שיהיה טבעוני. אני עושה את זה לפעמים כי זה באמת חשוב. זה באמת חשוב. איך הקקאו שלנו גדל, וזה באמת חשוב איך הבגדים שלנו מיוצרים, ואם צריך לשנות משהו, משנים משהו. זה באמת חשוב בפני עצמו, לא בשביל להוכיח לו להיות טבעוני. אבל חשוב כן לעשות איזשהו הפרד ומשול. כלומר, אני ואתה עוברים איזשהו תהליך, תהליך של התפתחות, תהליך של למידה, תהליך שבו אנחנו מנסים לשפר את עצמנו, וברגע שזה תהליך כזה, זה לא אחד נגד השני, אלא זה שנינו יחד, ונראה לי שזה הדבר העיקרי במצב כזה, ליצור מצב שבו התחושה של הבן אדם שמולך, זה שאנחנו לא במשחק של אני נגדך, אנחנו ביחד משפרים אחד את השני בשביל להפוך את המקום הזה לקצת יותר טוב. ביהדות התשובות, יש תמיד, ביהדות זה הכי פשוט, זה כמו מתמטיקה. אין הסתבכויות, יש כן, לא, שחור לבן. הוא שאל שאלה לדעתי, נכונה מאוד, לא שקשורה אם מותר לו לאכול בעלי חיים או לא מותר לאכול חיים. שאלה שקשורה למציאות. אם אתה בא להרצות לי, לתת לי ערכים מוסריים, אז איך אתה לוקח מגרדת של סכין, מי שיודע מה זה הפלה,
וחותך את התינוק ומוציא אותו חתיכות חתיכות מהרחם של האימא, ורואים שהוא משתולל בפנים מתי שמוציאים אותו. לא שאלה, אני לא יאכל בעלי חיים, בסדר? אני שואל שאלה כזאת עכשיו, אם הוא שואל שאלה כזאת, קודם כל, לפי דעתי, מעין האמת, אני קודם כל מכיר באמת, אי אפשר להתחמק מהאמת, זו שאלה נכונה. אז, ואני לא חושב שאפשר לתת תשובה שזה ברחם שלי, והוא תרנגולו שלי. זה לא משנה. אנחנו יודעים היום דוגמה על יש הורה שלקחו לו את הילד שהתעלל בו, או שהממשל, בתי המשפט דנים אותו, הוא יכול לצאת לשלום באמרה שזה הבן שלי, או שזה הילד שלי. זה לא משנה, אין פה ממשל. ליהדות יש תשובות בזה. אז אני חושב, לפני שאני אגיד, זה בעיה. כי אם אתה בעד הפלות, ואתה אומר לבן אדם, אז לפי דעתי, כן? סליחה, לפי דעתי, אתה לא יכול להגיד כזה דבר. אתה תוקע את עצמך. אתה צריך אולי להבין את הסיפור של הפלות. יש הרבה מקרים, גם ביהדות, שמותר לעשות הפלה. חיי האמא הקודמים, אם התינוק עושה לסכנה, כל מיני דברים כאלה. יש בזה מורכב. אבל לצאת בהצהרה בעד הפלות ונגד בעלי חיים, זה תרתי דסתרי שזה לא עולה בכנה אחד. מה זה עובר? יש שם תינוק חי, סליחה. יש פה ערכים מתנגשים. בסדר, לא, אני אומרת שזה לא נהפך מהפס. זה מאה, זה מאה. עובדה. כן? מה זה ערכים מתנגשים? יש תינוק בבטן, הוא אומר לך, שואל אותך שאלה, את שאלת אותו מאוד יפה שזה היה בקקאו, אני רציתי לענות על הקקאו ואני מצדיק אותך. אם יש בעיה בקקאו, אני לא אוכל קקאו. זה פשוט, כאילו, אין פה התפלטיל. אם יש בעיה בקקאו, לי זה חדש. אחר כך ישמע. אני חושב שנמשיך פשוט לשאלה הבאה. בואו רק בכל זאת, בואו, משפט שלי ומשפט של רונן. יש עוד מרצה אחת שהיא גם לדעתה אמרה לי הדוקטור, שהיא גם נגד הפלות. היא רופאה. אבל אוקיי, וזה, נכון, וזה כבר נכנס, זה כבר נכנס לערכים. אז רק לומר, אז הנה אני הצעתי ואני מציע שוב, שבתוך השאלה, והתחלתי מתוך ההומור של מה הקשר, אבל באמת להבין איך הוא רואה את הקשר, ואם הוא רואה את הקשר בנשמה של בעלי החיים הנרצחים ושל העובר, עזוב אותי, יכול להיות שאני טועה פה כן, אבל האם גם אתה, האם זה שאני טועה, שם אותך במקום שזה בסדר? האם אתה מקבל ממני את האישור לעשות את הדברים שאתה עושה? אני חושב שזה מדהים שאין, אני מאמין שאין כמעט אנשים שאוכלים בשר כאן באולם, ועדיין אנחנו רבע שעה מדברים על הפלות. זה יפה. אני חושב שקודם כל צריך לפעמים להגיד, במצבים מסוימים, שבעלי החיים הם כן האוכלוסייה הכי מדוקת שעוברת התעללות ברמות שלא קרובות לשום דבר אחר. אין עוד אנשים במספרים כאלה, על פני כדור הארץ, שאפשר לחתוך להם איברים. שוב, זה לא שאין קצירת איברים בעולם, אבל במספרים כאלה, בשגרה כזאת, בהרגל כזה, כן? שאפשר לחתוך אותם, שאפשר להרוג אותם, שאפשר לקלוע אותם, שאפשר למנוע מהם אוכל, שאפשר לעשות להם כמעט הכל. זה דבר שהוא כן חסר תקדים מהבחינה הזאת, שהוא לא כל כך קורה בין אנשים. זהו, רק אני חייב משפט אחד לגבי מה שכן נאמר כאן לגבי הפלות, כבר נכנסנו לנושא, אז אני חייב להגיד שאחד השאלות החשובות זה באיזה רגע מתפתחת תודעה, ואם ההפלה נעשית מוקדם, אז הטענה היא שאין תודעה, אין שם בן אדם, מרגיש וחש, אבל שוב, כמובן לא ניכנס לזה, שאלות, כן. רק להגיד משהו בנימה אישית על הדברים שנשאלו, כי מה שמשותף בכמה שאלות שנשאלו הוא, על הקשר בין המאבק לשחרור בעלי החיים לבין מאבקים אחרים צודקים. ילדים בסין, מבוגרים בסין, באפריקה, בכל מקום אחר. יש הרבה דברים לתקן בעולם. עכשיו אני בנימה אישית יכול להגיד ככה, לפני בערך 12 שנה החלטתי לילה אחד להפסיק לאכול חיות. לא יודע מה היה לי אינטרנט, לא ראיתי שום דבר, הסתכלתי על העוף והחלטתי. באותו שבוע החלטתי עוד כמה דברים, התחלתי להתנדב בעמותה לחלוקת מזון, החלטתי להיות חונך של ילד שאין לו אבא, ועוד כמה דברים.
שבעיניי באו מאותו מקום. כלומר, לעשות יותר טוב. אני הייתי בערך בין 40 וקצת, וחשבתי, מה אני אעשה עכשיו כל יתר החיים? רק ליהנות? אני יכול לעשות דברים טובים. וכל הדברים האלה באו ביחד. לא אחד במקום השני, לא אחד נגד השני. הסתכלתי, חשבתי מי הם החלשים בחברה שאני חי. בעלי החיים היו, לא רוצה להגיד ראשונים, שניים, לא חשוב. בעלי החיים הם שם, ילדים, עניים, כל הדברים האלה. עכשיו, כמו שאני חווה את זה ביחד, אף אחד לא יחלק לי את זה בשבילי. אף אחד לא יגרום לי לחשוב שזה בא אחד נגד השני. ההשוואות האלה או הסתירות התיאורטיות הווירטואליות באות אצל בן אדם שקשה לו עם העובדה שמישהו אמר שהוא עושה משהו טוב. אז בתור תגובה אינסטינקטיבית הוא רוצה למצוא פגמים בי. אולי אני אוכל שוקולד, אז זה יופי, אז אתה מתעלל בילדים במערב אפריקה. זה לא באמת מתוך דאגה מאוחדת. כשאני שומע דברים כאלה אני מנסה לגרום לאדם לראות את כל הסבל, אוקיי? שבשבי זינגר אמר שבשביל בעלי החיים זאת טרבלינקה הנצחית, הוא התכוון לזה שהוא רוצה להרחיב את מעגל החמלה, הוא לא רצה לעשות זילות בשואה או לחלק או להגיד מה יותר חשוב או מה פחות, הוא רצה שהחמלה תחול על כולם, על כל מי שיכול לסבול. כשמישהו מדבר איתי על ילדים בסין, אני מרגיש את הכאב הזה כמה שאני יכול, או באפריקה או בארגנטינה, אני בא מארגנטינה, יש שם עוולות הרבה יותר גדולות ממה שיש פה, וגם זה מפריע לי, ואם הייתי חי שם, הייתי עושה גם משהו בנושא הזה. עכשיו, כשמישהו מעלה עוד עוול בעולם, אני בעדו, ואני אומר לו, הלוואי שנוכל לעשות גם משהו בנושא הזה, ואם אתה לא רוצה לדבר יותר על חיות, כי אתה מעדיף לדבר על שוקולד, זה בסדר, אני לא אכריח אותך. אוקיי? אז קודם כל אין תחרות, אני רוצה שתבינו, לפחות זו דעתי, אין תחרות ואין אחד מול השני או נגד או יותר טוב, כי הנושא הוא לא אם אני אדם מושלם או בלי סתירות, הנושא הוא מה אנחנו עושים כלפי בעלי החיים. חברים, אנחנו ניקח שאלה אחרונה, ואחרי זה כל מי שרוצה לשאול מוזמן לגשת למומחים ולשאול אותו. אז כן, אתה שם בסוף. כן, את. כן. אני מרגישה שכאילו חסר לי המון המון מידע בנושא הזה של הדבש. כאילו אנשים, גם אם אני אגיד מערכת עצבים מורכבת ומוח וזה, אנשים יגידו לי מה הדבורים, כאילו מה הם יכולות להרגיש סבל וזה. אז קשה לי גם לשכנע, כי אני בעצמי לא מספיק יודעת. אני אשמח לשמוע מה דעתכם על זה. אני אפשר למישהו אחר לענות על זה. אני רק רוצה להגיד כן חצי משפט לגבי דבש, נשאל לגבי דבש. רק חצי משפט לגבי מה שהיה פה קודם, יצא לי כבר להגיד לאיזה מישהו, תראה, אתה יורד למטה, מתחיל יום עבודה, אתה יורד למטה, אתה יוצא מהחניה, פתאום אתה רואה איזה ילד מתעלל בחתול. אתה בא אליו, אתה אומר, לא, מה אתה עושה? ואז הוא אומר, אתה מדבר איתי? מה עם הילדים בסין? תופס? אתה אומר לו, וואלה, שכנעת אותי? אתה הולך והוא ממשיך להתעלל בכלב או בחתול. לא תופס, נכון? כי זה דברים שונים ואין ביניהם באמת קשר. ולגבי הדבש, לגבי הדבש, בגלל שזה לא שאלה שהיא דילמה, אני ממליץ לך להיכנס לאתר של אנונימוס, לקרוא על הדבש, לקרוא על התעשייה של הדבורים, ואנחנו אולי ננצל זמן לעוד שאלה שהיא... אני חייבת להוסיף משהו כשמדברים על הילדים בסין. מה שאני רוצה להסביר בדרך כלל זה שהניצול הוא לא בעיה נקודתית, למוצרים שטיפולים צורפים. היא בעיה כלל עולמית, זה שוק קפיטליסטי, וזה שוק של העובדים המצרים, וזה מה שאני מזכירה בדרך כלל, אני ככה חושבת את זה פשוט בקפיטליזם, אני מזכירה שזה לא נעוץ בטבעונות, זה נעוץ בקפיטליזם. שאלה נכון. הרבה פעמים אומרים, בבקשה, רק יש לנו עוד דקה לשאלה. חברים, בואו נכבד שאלה אחרונה. חתולות בבית שאני מאוד אוהבת, ואז תמיד אומרים לי, היי, הן אוכלות בשר, ואת מתכננת להביא עוד חתולים אחרי זה, אז איך את אומרת שהחתולות שלך יותר חשובות מהפרה פה, ואני לא יודעת מה לענות על זה, כי אז אני נכנסת לסתירה פנימית, הן לא מוכנות לאכול אוכל. יש מזון טבעוני לך. אבל הן לא אוכלות מזון טבעוני, הן לא אוכלות. האמת, טוב, זה גם נושא שהוא פחות הסברתי. כן אפשר לטעון שהמצב שחתולי רחוב נמצאים בו היום הוא מצב של... נכון, ומצב שחתולי רחוב נמצאים בו היום הוא מצב מאוד מאוד בעייתי. הבעיה הזאת היא תוצר לוואי של האדם, של ביות בעלי חיים. גם על כלבים אפשר לטעון אותו דבר, למרות שאוכל טבעוני לכלבים הוא יותר... יותר נפוץ וכן קיים. זו סוגיה, זה באמת השוואה בין מינים ואת מי אני מעדיף. בואו,
בואו, בסוף אני אוציא גם את החתולים מהבית. בואו נדאג לכל חיות התעשייה, ובסוף אני מבטיחה שנמצא גם לשם פתרון. טוב, חברים, אני רוצה להודות לכל הפאנליסטים. ממש ממש תודה על הערב הזה. אני באמת חושב שלמדנו פה המון המון דברים, ואני גם באופן אישי ישבתי פה והקשבתי, והייתי באמת מרותק להרבה מהדברים שנאמרו פה. אנחנו נעלה את כל ההרצאות האלה ליוטיוב, ככה שכמה שיותר אנשים יוכלו לשמוע ולהקשיב. אז תודה רבה, ורק דבר אחרון, יש מישהו ששכח את המפתחות של המרצדס שלו? אני... אני, ברור. בסדר? תודה, תודה.